אשר הוליווטק. לא, ציטפה, אני רוצה לספר מה בהמשך. שומע, אשר הוליווטק. לא, נו. באתי להיפרד ממך. מה? מה לא ככה? להיפרד? כן, אני נוסע לפתוח עסק באירופה. מה, של הבוטקס? לא, איזה בוטקס? לא. שלי עכשיו הרי קיבלתי ירושה. סבי שלי היה אדם מאוד עשיר. כן. לא סתם עשיר, הוא היה עמיד. עמיד. וזהו, הלך לעולמו. אה, אוי, מתי? אתמול, אחרי מונית הכסף. והוא הלך לעולם שלו, כן. והוא השאיר לי חלק. וואלה, כמה השאיר? המגזית. מה? הוא השאיר לי את המגזית. המגזית. לאחותי תורתית הוא השאיר את הבית והחוות סוסים. כן. ולי הוא השאיר את המגזית. את המגזית. ולתורתית בית וחוות סוסים. תאכל את הלב. כן. אני לוקח איתי את המגזית, ואני הולך לפתוח חביתייה באמסטרדם. כן. כי מה? המגזית היא הרי ניידת. נכון. תשאל אותי עכשיו, מעכשיו תשאל אותי, ציצבא, איפה אתה עושה חביתה? במטבח? אני אומר לך, לא, אני בנייד. וואלה. אני עם החביתה בנייד. אתה עושה את ה... כן. בא לי לפנק אותך, שרון עם עותק. מה אתה אומר? בוא, נכין משהו בהמגזית. תעביר את הביצים. לא, אני לא רעב. יש שם שתי ביצים, תביא את הביצים. לא, עזוב. תביא לי את הביצים. אני לא רוצה. שים את היד על הביצים ותן. תצבא. איזה, אתה יכול שנייה להפסיק עם הביצים? תקרב אליי! שרון אימותק, תקרב אליי את הביצים, אני אפנק אותך. אני לא רוצה, אני לא רעב, לא רעב. זה ביצים, תלחץ אותם, אל תפחד. וואו, איך אתה תהנה מהביצים שלי, שרון אימותק? מה? בחיים לא קיבלת כאלה ביצים. בוא ציצבא. תראה איזה גדולות הביצים. כן. תגיד לי, בחיים שלך, טעמת ביצים כמו של ציצבא. זהו, אני אומר לך, אבל אני... שרון אימותק. אני רוצה שאתה תספר... כן, תספר גם לחברים ברדיו. נו. שלציצבא יש את הביצים הכי טובות בעיר. כן, אבל זה לא... שים בפטל לביצים שירסו לך בפה כמו סוכריה. ציצבא, תבין, אנשים לא מסתרפים... לא יהיה בן אדם באמסטרדם, שרון עם מותק, כן. שלא יכיר את הביצים שלי. לא, תפסיק עם זה, אני שומע מבקש. שומע שרון עם מותק. אני מבקש. תשמע מה חשבתי. נו. לקדום מחירות. קידום מחירות. לעמוד שם באמסטרדם, בחלונות האדומים. כן. ויום שלם לתת את הביצים שלי חינם למי שרוצה. אני אמכור את הביצים שלי לכולה בחינם, בלי כסף. ציצבא, אני מבקש אותך, תפסיק. מי שרוצה... יקבל את הביצים. בסדר, טוב, אני מאחל לך באמת בהצלחה עם העסק של החביתות. יאללה, בוא נזרז. מה? אני אחתוך פיטרוזיליה, אתה תנער את הביצים. ציצבא, די. נער לי את הביצים. ציצבא, די. נער את הביצים עם הלבן. די. יש כאלה, לא, למה אני אומר? כי יש כאלה שלא אוהבים את הלבן. לדוגמה, חברה שלי, היא לא אוהבת את הלבן של הביצים בכלל. ציצבא, די. ברגע שהיא רואה שיש כזה לבן נוזל על הביצה, היא עוצבת את הביצים. אני אומר לך, די. מורידה את היד מהביצים, ואני אומר לה, לא. לא עם הידיים, שים את הביצים בפה. ציצבא, מספיק. אישה משחקת איתה, מחכה שיתקררו. אני אומר לה, די לשחק מהביצים. מספיק. תרגישי כמה הן חמות. כי הביצים רותחות אש. והלבן שיוצא מהביצה... אבל למה? אסור לדבר, אסור להגיד, ככה אתה מתנהג עם שרון עם מותק. כי אני אמרתי לך די, ואני אסגור את המיקרופון עוד פעם. בסדר, אבל זה מה שמגיע לי? זה מה שמגיע לי, את הביצים שלי אני נותן לך. די, מספיק סיסווה, די. להתראות. בסדר, אל תיכעס, אל תיכעס, אני בא בטוב. יש לך צינור? לא, לא, די, מספיק. מה? אני רוצה להרטיב את הביצים. די! להעביר צינור על הביצים. אני בכוח אעשה את זה. זה לא טוב שהביצים הן יתייבשות. אחד מאיתנו יוצא מכאן עכשיו. הנה אני הולך, שרון עם עותק. אז מהר.